Want to speak real Hebrew from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at HebrewPod101.com. In this video, you will listen to each dialogue twice. One version without the conversation's text, and one version with subtitles to read along with. Test your listening comprehension skills with this video. Ready? מה לגבי זו? יש לה סלון גדול ויפה. אני אוהב סלון גדול, אבל אני רוצה מקום חנייה. בוא נראה. מה לגבי זו? כן, זו נחמדה. שנלך לראות אותה? חכה רגע. הארון לא קטן מדי? נכון. לא נראה שיש דירה מושלמת. חכי, מה לגבי זו? יש בה את כל מה שאנחנו צריכים, לא? והארון גם נראה די גדול. בוא נלך לראות את זו. בסדר. בעל ואישה מסתכלים על תוכניות קומה של דירות. איזו דירה הם הולכים לראות? מה לגבי זו? יש לה סלון גדול ויפה. אני אוהב סלון גדול, אבל אני רוצה מקום חנייה. בוא נראה. מה לגבי זו? כן, זו נחמדה. שנלך לראות אותה? חכה רגע. הארון לא קטן מדי? נכון. לא נראה שיש דירה מושלמת. חכי, מה לגבי זו? יש בה את כל מה שאנחנו צריכים, לא? והארון גם נראה די גדול. בוא נלך לראות את זו. בסדר. מלון חוף הים, איך אוכל לעזור? שלום. אני רוצה להזמין חדר ללילה אחד ב-22 בספטמבר. כמובן. לילה אחד מ-22 בספטמבר. כמה אנשים אתם? שניים. תרצו חדר עם עישון או ללא עישון, אדוני? ללא עישון. החדר היחיד ללא עישון שפנוי בתאריך הזה הוא חדר עם נוף להרים. זה בסדר? ובכן, קיוויתי לחדר עם נוף לים. אני מצטערת, אבל החדר היחיד שפנוי בתאריך הזה עם נוף לים הוא חדר עם עישון. אני מבין. האם יש חדר ללא עישון עם נוף לים פנוי ב-23 בספטמבר? כן, יש. בסדר. נגיע ב-23 בספטמבר. איש עושה הזמנה במלון. באיזה חדר הוא הולך להיות? מלון חוף הים, איך אוכל לעזור? שלום. אני רוצה להזמין חדר ללילה אחד ב-22 בספטמבר. כמובן. לילה אחד מ-22 בספטמבר. כמה אנשים אתם? שניים. תרצו חדר עם עישון או ללא עישון, אדוני? ללא עישון. החדר היחיד ללא עישון שפנוי בתאריך הזה הוא חדר עם נוף להרים. זה בסדר? ובכן, קיוויתי לחדר עם נוף לים. אני מצטערת, אבל החדר היחיד שפנוי בתאריך הזה עם נוף לים הוא חדר עם עישון. אני מבין. האם יש חדר ללא עישון עם נוף לים פנוי ב-23 בספטמבר? כן, יש. בסדר. נגיע ב-23 בספטמבר. שלום. אפשר לעזור לך? שלום. יש לי הזמנה לשעה 3 על שם ריצ'י. כן. ברוכה הבאה, גברת ריצ'י. מכאן בבקשה. מה אוכל לעשות עבורך היום? הייתי רוצה לשנות את התסרוקת שלי קצת. בסדר. באיזה אורך תרצי? בערך עד אורך הכתפיים. בסדר גמור. מה לגבי הפוני? תשאיר את הפוני. ישר או מחולק לצד? קצת הצידה. לאיזה צד? אולי קצת שמאלה מהמרכז. הבנתי אותך. נתחיל מחפיפה. אז בבקשה, בואי מכאן.
אישה מדברת עם מעצב השיער שלה. איזה שינוי תסרוקת היא תרצה לעשות? שלום, אפשר לעזור לך? שלום, יש לי הזמנה לשעה 3 על שם ריצ'י. כן. ברוכה הבאה, גברת ריצ'י. מכאן בבקשה. מה אוכל לעשות עבורך היום? הייתי רוצה לשנות את התסרוקת שלי קצת. בסדר. באיזה אורך תרצי? בערך עד אורך הכתפיים. בסדר גמור. מה לגבי הפוני? תשאיר את הפוני. ישר או מחולק לצד? קצת הצידה. לאיזה צד? אולי קצת שמאלה מהמרכז. הבנתי אותך. נתחיל מחפיפה. אז בבקשה בואי מכאן. תגיד, מה אתה חושב על העבודה הזו? השכר לשעה די גבוה. בטח. השכר נראה מעולה, אבל באמת תוכלי לחלק עיתונים? בטח. אני טובה ברכיבה על אופנועים, אבל אני מוטרדת מלקום מוקדם. מה לגבי זה? השכר לא כל כך גבוה, אבל את יכולה לעבוד יומיים או שלושה בשבוע ולהתחיל לעבוד מהערב. מה זה? קופאית בסופרמרקט, אה? זה יהיה נחמד לעבוד אחרי הלימודים. זו עבודה בבית קפה. יכולה גם להיות טובה. כן. אני אוהבת את המקום הזה, וזה בדרך לאוניברסיטה. לא רע, לאיזו מהם כדאי לי להגיש מועמדות? בין איזה שתיים? בית הקפה וחלוקת העיתונים? כן, השכר בחלוקת העיתונים ממש טוב. טוב, החלטתי. כנראה שפשוט אצטרך לקום מוקדם. סטודנט וסטודנטית מסתכלים על מודעות לחיפוש עבודה. לאיזו עבודה הסטודנטית תגיש מועמדות? תגיד, מה אתה חושב על העבודה הזו? השכר לשעה די גבוה. בטח. השכר נראה מעולה, אבל באמת תוכלי לחלק עיתונים? בטח. אני טובה ברכיבה על אופנועים, אבל אני מוטרדת מלקום מוקדם. מה לגבי זה? השכר לא כל כך גבוה, אבל את יכולה לעבוד יומיים או שלושה בשבוע ולהתחיל לעבוד מהערב. מה זה? קופאית בסופרמרקט, אה? זה יהיה נחמד לעבוד אחרי הלימודים. זו עבודה בבית קפה. יכולה גם להיות טובה. כן. אני אוהבת את המקום הזה, וזה בדרך לאוניברסיטה. לא רע, לאיזו מהם כדאי לי להגיש מועמדות? בין איזה שתיים? בית הקפה וחלוקת העיתונים? כן. השכר בחלוקת העיתונים ממש טוב. טוב, החלטתי. כנראה שפשוט אצטרך לקום מוקדם. מחמיאה לך, והעמידה מתאימה בדיוק. כן. עמידה בסדר, אבל אני בדרך כלל לובשת צבע אחיד. אני לא רגילה לדוגמה כזו. ובכן, אני חושב שאת נראית מעולה. כן? עדיין. יידרש ממני אומץ באמת ללבוש את זה. אז מה לגבי זו? הדוגמה הרבה יותר מאופקת, אז זה לא ירגיש כל כך צעקני. אתה צודק. אני אמדוד אותה. בבקשה. מה דעתך, גבירתי? זו מתאימה לי הרבה יותר מהקודמת. יש לכם את העיצוב הזה עם שרבולים ארוכים? כן, יש לנו. תודה. אני אקח אותה. אישה מודדת סמלה ומדברת עם המוכר בחנות. איזו סמלה היא הולכת לקנות? מחמיאה לך, והעמידה מתאימה בדיוק. כן, עמידה בסדר, אבל אני בדרך כלל לובשת צבע אחיד. אני לא רגילה לדוגמה כזו. ובכן, אני חושב שאת נראית מעולה. כן? עדיין.
יידרש ממני אומץ באמת ללבוש את זה. אז מה לגבי זו? הדוגמה הרבה יותר מאופקת, אז זה לא ירגיש כל כך צעקני. אתה צודק. אני אמדוד אותה. בבקשה. מה דעתך, גבירתי? זו מתאימה לי הרבה יותר מהקודמת. יש לכם את העיצוב הזה עם שרבולים ארוכים? כן, יש לנו. תודה. אני אקח אותה. היי, תוכלי לעשות לי טובה? יש מסמך על השולחן שלי, ואני צריך שתמסרי אותו למחלקת המחירות. כמובן. איזה מסמך זה? אני חושב שהוא במעטפה הכחולה. במעטפה הכחולה. ובכן, יש שתי מעטפות כחולות על השולחן שלך. נכון. יש חותם אדום בפינה הימנית למעלה של המעטפה. המעטפה עם החותם הירוק היא של המסמך שאנחנו מחלקים בהדרכת הגיוס. זו עם החותם האדום. בסדר, הבנתי. מצוין. אז בבקשה תמסרי אותה למחלקת מחירות עד אחת בצהריים, ותוודאי שהיא תגיע ישירות למנהל. את מכירה אותו, נכון? כן, פגשתי אותו ודיברנו כמה פעמים. יופי. ותוכלי למסור את המעטפה השנייה למחלקת משאבי אנוש? כן, אדוני. נשיא חברה ומזכירתו משוחחים בטלפון. איזה מסמך תמסור המזכירה למחלקת המחירות? היי, תוכלי לעשות לי טובה? יש מסמך על השולחן שלי, ואני צריך שתמסרי אותו למחלקת המחירות. כמובן. איזה מסמך זה? אני חושב שהוא במעטפה הכחולה. במעטפה הכחולה. ובכן, יש שתי מעטפות כחולות על השולחן שלך. נכון. יש חותם אדום בפינה הימנית למעלה של המעטפה. המעטפה עם החותם הירוק היא של המסמך שאנחנו מחלקים בהדרכת הגיוס. זו עם החותם האדום. בסדר, הבנתי. מצוין. אז בבקשה תמסרי אותה למחלקת מחירות עד אחת בצהריים, ותוודאי שהיא תגיע ישירות למנהל. את מכירה אותו, נכון? כן, פגשתי אותו ודיברנו כמה פעמים. יופי. ותוכלי למסור את המעטפה השנייה למחלקת משאבי אנוש? כן, אדוני. שלום, איך אוכל לעזור לך? אכלתי צהריים אצלכם לא מזמן, ונדמה לי שהשארתי שם את הצעיף שלי. השארת את הצעיף שלך ליד השולחן? את זוכרת איפה ישבת? אלך לחפש אותו. ובכן, זה היה בחלק האחורי של המסעדה. היית באזור המעשנים או הלא מעשנים? באזור הלא מעשנים. ישבת בדלפק או בשולחן? ישבתי בשולחן לארבעה אנשים. בסדר גמור. אלך לבדוק. חכי רגע בבקשה. תודה רבה לך. אישה מתקשרת למסעדה. באיזה שולחן היא אכלה צהריים? שלום, איך אוכל לעזור לך? אכלתי צהריים אצלכם לא מזמן, ונדמה לי שהשארתי שם את הצעיף שלי. השארת את הצעיף שלך ליד השולחן? את זוכרת איפה ישבת? אלך לחפש אותו. ובכן, זה היה בחלק האחורי של המסעדה. היית באזור המעשנים או הלא מעשנים? באזור הלא מעשנים. ישבת בדלפק או בשולחן? ישבתי בשולחן לארבעה אנשים. בסדר גמור. אלך לבדוק. חכי רגע בבקשה. תודה רבה לך. סלחי לי, אני מחפש דירה באזור הזה. תוכלי להראות לי כמה תוכניות בנייה? בוודאי. הדירה היא עבור דייר יחיד? לא, אני הולך לגור עם אשתי. אני מעוניין בסלון, חדר שינה וחדר עבודה. בסדר. מה לגבי זו? יש בה שני חדרים וסלון, אבל היא עלולה להיות מעט רועשת כי היא נמצאת ליד כביש גדול. אני מבין. אני בדרך כלל עובד מהבית, כך שאני זקוק למקום שקט. אני גם מעדיף שהסלון יהיה בצורת ריבוע.
ובכן, מה לגבי זו? היא נמצאת מעט רחוק מהתחנה, אבל באזור מגורים שקט. יש בה שני חדרים וסלון, אבל אחד מהחדרים מעט צר. אין לנו הרבה דברים, כך שאולי היא תספיק לנו. אנחנו יכולים להראות לך דירה נוספת עם שני חדרים רחבים, אבל היא רחוקה בהרבה מהתחנה. לא תודה. אני רוצה ללכת לראות את השנייה שהצגת בפניי. גבר מחפש דירה. באיזו דירה הוא יבחר? סלחי לי, אני מחפש דירה באזור הזה. תוכלי להראות לי כמה תוכניות בנייה? בוודאי. הדירה היא עבור דייר יחיד? לא, אני הולך לגור עם אשתי. אני מעוניין בסלון, חדר שינה וחדר עבודה. בסדר. מה לגבי זו? יש בה שני חדרים וסלון, אבל היא עלולה להיות מעט רועשת כי היא נמצאת ליד כביש גדול. אני מבין. אני בדרך כלל עובד מהבית, כך שאני זקוק למקום שקט. אני גם מעדיף שהסלון יהיה בצורת ריבוע. ובכן, מה לגבי זו? היא נמצאת מעט רחוק מהתחנה, אבל באזור מגורים שקט. יש בה שני חדרים וסלון, אבל אחד מהחדרים מעט צר. אין לנו הרבה דברים, כך שאולי היא תספיק לנו. אנחנו יכולים להראות לך דירה נוספת עם שני חדרים רחבים, אבל היא רחוקה בהרבה מהתחנה. לא תודה. אני רוצה ללכת לראות את השנייה שהצגת בפניי. סלח לי, אני רוצה להזמין עוגת יום הולדת עבור ביתי. נהדר. תוכלי לומר לי איזה סוג של עוגה את מחפשת? ביתי אוהבת שוקולד, אז אני חושבת שעוגת שוקולד תתאים. תוכל לשים מעליה תותים? בהחלט. יש לנו עוגות, עגולות ומרובעות. איזה את מעדיפה? עגולה בבקשה. בסדר. בת כמה תהיה הבת שלך? היא תהיה בת 12. טוב, אז נכין 12 נרות. את רוצה לכתוב הקדשה? כן. בבקשה כתוב יום הולדת שמח. בסדר. תרצי את הכיתוב בוורוד? אם כן, נשים אותו על משטח לבן. לחלופין, אנחנו יכולים לכתוב אותו בלבן ולשים אותו על משטח ורוד. כתוב בבקשה בוורוד על משטח לבן. אישה מזמינה עוגת יום הולדת. איזו עוגה היא תזמין? סלח לי, אני רוצה להזמין עוגת יום הולדת עבור ביתי. נהדר. תוכלי לומר לי איזה סוג של עוגה את מחפשת? ביתי אוהבת שוקולד, אז אני חושבת שעוגת שוקולד תתאים. תוכל לשים מעליה תותים? בהחלט. יש לנו עוגות, עגולות ומרובעות. איזה את מעדיפה? עגולה בבקשה. בסדר. בת כמה תהיה הבת שלך? היא תהיה בת 12. טוב, אז נכין 12 נרות. את רוצה לכתוב הקדשה? כן. בבקשה כתוב יום הולדת שמח. בסדר. תרצי את הכיתוב בוורוד? אם כן, נשים אותו על משטח לבן. לחלופין, אנחנו יכולים לכתוב אותו בלבן ולשים אותו על משטח ורוד. כתוב בבקשה בוורוד על משטח לבן. אני חושבת שאנחנו צריכים להחליט על תאריך המעבר ולהתקשר לחברת הובלות. כן, בדיוק הסתכלתי על כמה חברות הובלות. אני לא רוצה לשלם הרבה כסף. אני מסכים. החברה הזאת מציעה הנחות. למשל, הנחה של 10% אם מזמינים לפחות חודש לפני יום המעבר. חודש לפני? אז נצטרך לעבור את ה-15 בדצמבר כדי לקבל את ההנחה. נכון.
ויש הנחה נוספת אם נזמין ביום חול. יום חול? ובכן, יש לי פגישה ביום שני בבוקר, והתצוגה ביום שלישי ורביעי, אז... יום שישי יכול להתאים, כי נוכל לסדר את הבית החדש בסוף השבוע. כן. רגע. הם כותבים 15% בימים שני עד חמישי, ו5% ביום שישי. אז מה את רוצה לעשות? בוא נבחר את הכי זול. אני אסיים עם התצוגה עד אז בכל מקרה. גבר ואישה משוחחים על לוח הזמנים למעבר דירה. מתי הם הולכים לעבור דירה? אני חושבת שאנחנו צריכים להחליט על תאריך המעבר ולהתקשר לחברת הובלות. כן, בדיוק הסתכלתי על כמה חברות הובלות. אני לא רוצה לשלם הרבה כסף. אני מסכים. החברה הזאת מציעה הנחות. למשל, הנחה של 10% אם מזמינים לפחות חודש לפני יום המעבר. חודש לפני? אז נצטרך לעבור את ה-15 בדצמבר כדי לקבל את ההנחה. נכון. ויש הנחה נוספת אם נזמין ביום חול. יום חול? ובכן, יש לי פגישה ביום שני בבוקר, והתצוגה ביום שלישי ורביעי, אז... יום שישי יכול להתאים. כי נוכל לסדר את הבית החדש בסוף השבוע. כן. רגע. הם כותבים 15% בימים שני עד חמישי, ו5% ביום שישי. אז מה את רוצה לעשות? בוא נבחר את הכי זול. אני אסיים עם התצוגה עד אז בכל מקרה. סלח לי. אפשר לקנות את החולצה הזו רק בחבילה של 3? אנחנו יכולים למכור בנפרד, אבל זה יצא יותר יקר. בסדר. ובכן, אני לא צריך 3 מאותה חולצה. מה עליי לעשות? אם תקנה גם את החבילה הזו של 3 עניבות, נוכל לתת לך הנחה על החולצות כך שהן יצאו 3 במחיר של 1. אני מבין. חבילה של 3 עניבות, ואני גם מקבל חבילה של 3 חולצות במחיר של 1. נכון. אוקיי, אני אתן את 2 החולצות האחרות למישהו אחר. בסדר גמור, אדוני. זהו חיסכון בלתי רגיל. איש עורך קניות במהלך מבצע. מה וכמה הוא הולך לקנות? סלח לי. אפשר לקנות את החולצה הזו רק בחבילה של 3? אנחנו יכולים למכור בנפרד, אבל זה יצא יותר יקר. בסדר. ובכן, אני לא צריך 3 מאותה חולצה. מה עליי לעשות? אם תקנה גם את החבילה הזו של 3 עניבות, נוכל לתת לך הנחה על החולצות כך שהן יצאו 3 במחיר של 1. אני מבין. חבילה של 3 עניבות, ואני גם מקבל חבילה של 3 חולצות במחיר של 1. נכון. אוקיי, אני אתן את 2 החולצות האחרות למישהו אחר. בסדר גמור, אדוני. זהו חיסכון בלתי רגיל. זהו הדיווח לגבי תיקי הנשים שלנו שהשקנו בחודש שעבר. קודם כל, לגבי צבע, שחור היה הנמכר מספר 1, ואחריו לבן וכחול שמיים. צהוב לא נמכר טוב. צהוב לא נמכר טוב. מה לגבי הצורה? התיקים בגודל גדול נמכרו יותר מהגדלים הקטנים. תיקים שאפשר לשים בהם מחברות בגודל A4 או מגזינים היו הכי פופולריים. בסדר. לגבי הידיות, האור היה פופולרי יותר משרשרת. אני מבין. נראה שתיקים שיכולים ללכת עם סגנון רשמי נמכרים יותר.
נכון. אז אני חושבת שאנחנו צריכים להשתמש בצבעים רגועים יותר, כמו בז' או חום, לקולקציה החדשה שלנו. בסדר. אז בואי נלך על צבע בז' כצבע החדש הבא. את יכולה להפסיק את היצור של התיקים הצהובים. אוקיי. אישה מדווחת על מחירות של תיקים. איזה תיק הכי נמכר? זהו הדיווח לגבי תיקי הנשים שלנו שהשקנו בחודש שעבר. קודם כל, לגבי צבע, שחור היה הנמכר מספר אחת, ואחריו לבן וכחול שמיים. צהוב לא נמכר טוב. צהוב לא נמכר טוב. מה לגבי הצורה? התיקים בגודל גדול נמכרו יותר מהגדלים הקטנים. תיקים שאפשר לשים בהם מחברות בגודל A4 או מגזינים היו הכי פופולריים. בסדר. לגבי הידיות, האור היה פופולרי יותר משרשרת. אני מבין. נראה שתיקים שיכולים ללכת עם סגנון רשמי נמכרים יותר. נכון. אז אני חושבת שאנחנו צריכים להשתמש בצבעים רגועים יותר, כמו בז' או חום, לקולקציה החדשה שלנו. בסדר. אז בואי נלך על צבע בז' כצבע החדש הבא. את יכולה להפסיק את היצור של התיקים הצהובים. אוקיי. סלחי לי, אני יכול להזמין תור לבדיקת בריאות? בוודאי. בדיקות בריאות זמינות רק בימי שני, רביעי ושבת, לא כמו בדיקות רגילות. איזה יום תרצה? אפשר בשבת הקרובה? כן, אנחנו פתוחים למקרים דחופים בימי שבת בבוקר. רק בבוקר? זה קצת קשה. עד איזה שעה אתם פתוחים בימי חול? אנחנו פתוחים עד 6 בערב בימי שני ועד 8 בערב בימי רביעי. אני מבין. באיזה שעה אתם פותחים בבוקר? אנחנו פותחים בשעה 8 בבוקר. הכל מלא בבוקר בשבוע הבא, אבל אם אתה יכול להמתין עד השבוע שאחר כך, גם יום שני וגם יום רביעי זמינים מ-8 בבוקר. אוקיי. אני אתקשר שוב אחרי שאבדוק את לוח הזמנים שלי. בסדר, אדוני. איש מתקשר לבית חולים. מתי אפשר לבצע בדיקות בריאות בבית החולים? סלחי לי, אני יכול להזמין תור לבדיקת בריאות? בוודאי. בדיקות בריאות זמינות רק בימי שני, רביעי ושבת, לא כמו בדיקות רגילות. איזה יום תרצה? אפשר בשבת הקרובה? כן, אנחנו פתוחים למקרים דחופים בימי שבת בבוקר. רק בבוקר? זה קצת קשה. עד איזה שעה אתם פתוחים בימי חול? אנחנו פתוחים עד 6 בערב בימי שני ועד 8 בערב בימי רביעי. אני מבין. באיזה שעה אתם פותחים בבוקר? אנחנו פותחים בשעה 8 בבוקר. הכל מלא בבוקר בשבוע הבא, אבל אם אתה יכול להמתין עד השבוע שאחר כך, גם יום שני וגם יום רביעי זמינים מ-8 בבוקר. אוקיי, אני אתקשר שוב אחרי שאבדוק את לוח הזמנים שלי. בסדר, אדוני. מצטערת להטריד אותך, אבל אתה יכול בבקשה ללכת לאסוף את הבת שלי? בטח. היא מכירה אותי? כן, היא ראתה אותך בתמונות, אז היא אמורה להיות מסוגלת לזהות אותך. בסדר. איך היא נראית? השיער שלה שחור ומטולטל. היא רזה וגבוהה יותר מהממוצע. אוקיי, עוד משהו? היא אמרה שהיא הולכת לחבוש כובע שקניתי לה פעם. הוא לבן ויש לו סרט שחור. נשמע שיהיה קל למצוא. בסדר, אני אלך לאסוף אותה עכשיו. תודה. איש אוסף את הבת של ידידה שלו. מי היא הבת שלה? מצטערת להטריד אותך, אבל אתה יכול בבקשה ללכת לאסוף את הבת שלי? בטח. היא מכירה אותי? כן.
היא ראתה אותך בתמונות, אז היא אמורה להיות מסוגלת לזהות אותך. בסדר. איך היא נראית? השיער שלה שחור ומטולטל. היא רזה וגבוהה יותר מהממוצע. אוקיי. עוד משהו? היא אמרה שהיא הולכת לחבוש כובע שקניתי לה פעם. הוא לבן ויש לו סרט שחור. נשמע שיהיה קל למצוא. בסדר, אני אלך לאסוף אותה עכשיו. תודה. אוי, לא. אני לא מוצא את הארנק שלי. בטח השארתי אותו באיזשהו מקום. מה? אתה זוכר מתי הייתה הפעם האחרונה שהשתמשת בו? לא, אני לא זוכר. טוב, אז בוא ננסה לחשוב איפה היית היום. אוקיי, קודם כל הלכתי לראות סרט עם חבר שלי, אחרי זה הלכנו לבית קפה, אבל חבר שלי שילם עליי כך שלא נגעתי בארנק שלי. אבל אתה זוכר שהשתמשת בו כשקנית את הכרטיס לסרט? כן, והלכנו לחדר כושר, אחרי זה שמתי לב שהוא לא איתי. אתה משתמש בכסף במכון הכושר? לא, כי דמי החבר משולמים באופן אוטומטי מחשבון הבנק שלי בכל חודש. אני זוכר שקניתי מיץ במכונות האוטומטיות. איש מדבר עם אישה על הארנק שלו. איפה הוא הולך לחפש את הארנק שלו? אוי, לא. אני לא מוצא את הארנק שלי. בטח השארתי אותו באיזשהו מקום. מה? אתה זוכר מתי הייתה הפעם האחרונה שהשתמשת בו? לא, אני לא זוכר. טוב, אז בוא ננסה לחשוב איפה היית היום. אוקיי, קודם כל הלכתי לראות סרט עם חבר שלי, אחרי זה הלכנו לבית קפה, אבל חבר שלי שילם עליי כך שלא נגעתי בארנק שלי. אבל אתה זוכר שהשתמשת בו כשקנית את הכרטיס לסרט? כן, והלכנו לחדר כושר, אחרי זה שמתי לב שהוא לא איתי. אתה משתמש בכסף במכון הכושר? לא, כי דמי החבר משולמים באופן אוטומטי מחשבון הבנק שלי בכל חודש. אני זוכר שקניתי מיץ במכונות האוטומטיות. עלינו לקיים מפגש בנוגע למצגת הקבוצתית הבאה שלנו. נכון. מתי אתה פנוי? אני בא ללימודים בימי שני, רביעי וחמישי. אז יום רביעי או חמישי יתאים לשנינו, כי אני כאן בימי שלישי, רביעי וחמישי. מה לגבי יום חמישי אחר הצהריים? בימי חמישי אני בשיעורים עד השעה השלישית. אני יכול להספיק אחרי שיעור הכלכלה של השעה השלישית, אבל אחר כך אני עובד משעה חמש, כך שיהיה פנוי רק לשעה. זה נשמע קצת קצר מדי. אז מה לגבי יום רביעי? מלבד שיעור היסטוריה מודרנית בשעה השנייה ושיעור חוק בינלאומי בשעה הרביעית, אני פנוי. אני מבינה. לי יש שיעור בהיסטוריית אסיה בשעה השלישית ואחר כך עבודה בערב. מה לגבי מפגש מוקדם בבוקר כדי שנדבר עד שתתחיל השעה השנייה? ובכן, אני לא איש של בוקר. למה שלא ניפגש ביום חמישי? אתחיל את העבודה שלי ליום אחר. בסדר. בבקשה פגוש אותי בקפיטריה כשיגמר השיעור. סטודנט וסטודנטית מנהלים שיחה תוך שהם מסתכלים על מערכת השעות של הקורס שלהם. בחרו את מערכת השעות של הסטודנט ביום המפגש. עלינו לקיים מפגש בנוגע למצגת הקבוצתית הבאה שלנו. נכון. מתי אתה פנוי? אני בא ללימודים בימי שני, רביעי וחמישי. אז יום רביעי או חמישי יתאים לשנינו, כי אני כאן בימי שלישי, רביעי וחמישי. מה לגבי יום חמישי אחר הצהריים? בימי חמישי אני בשיעורים עד השעה השלישית. אני יכול להספיק אחרי שיעור הכלכלה של השעה השלישית. אבל אחר כך אני עובד משעה חמש, כך שיהיה פנוי רק לשעה. זה נשמע קצת קצר מדי. אז מה לגבי יום רביעי?
מלבד שיעור היסטוריה מודרנית בשעה השנייה ושיעור חוק בינלאומי בשעה הרביעית, אני פנוי. אני מבינה. לי יש שיעור בהיסטוריית אסיה בשעה השלישית ואחר כך עבודה בערב. מה לגבי מפגש מוקדם בבוקר כדי שנדבר עד שתתחיל השעה השנייה? ובכן, אני לא איש של בוקר. למה שלא ניפגש ביום חמישי? אתחיל את העבודה שלי ליום אחר. בסדר. בבקשה פגוש אותי בקפיטריה כשיגמר השיעור. הנה תחזית מזג האוויר לשבוע הקרוב. במחצית הראשונה של השבוע יהיו הרבה ימים בהירים, אם כי עלול להיות מעונן מעת לעת. במחצית השנייה של השבוע יש סבירות גבוהה לעננות וגשם במקומות מסוימים. באמצע השבוע, כאשר מזג האוויר יחמיר, יהיו מעט שערות. הטמפרטורה המרבית תהיה זהה לממוצע השנתי ותעלה לכ-20 מעלות במחצית הראשונה של השבוע, אך בהמשך השבוע תהיה נמוכה מהממוצע השנתי ותרד מ-18 מעלות ל-15 מעלות. טמפרטורות המינימום ימשיכו להיות 7-8 מעלות, מעט נמוכות מהרגיל. מחר יהיה יום ראשון בהיר ומזג האוויר יהיה מושלם ליום חופש. בטלוויזיה משודרת תחזית מזג אוויר. מהי תחזית מזג האוויר לשבוע הקרוב? הנה תחזית מזג האוויר לשבוע הקרוב. במחצית הראשונה של השבוע יהיו הרבה ימים בהירים, אם כי עלול להיות מעונן מעת לעת. במחצית השנייה של השבוע יש סבירות גבוהה לעננות וגשם במקומות מסוימים. באמצע השבוע, כאשר מזג האוויר יחמיר, יהיו מעט שערות. הטמפרטורה המרבית תהיה זהה לממוצע השנתי ותעלה לכ-20 מעלות במחצית הראשונה של השבוע, אך בהמשך השבוע תהיה נמוכה מהממוצע השנתי ותרד מ-18 מעלות ל-15 מעלות. טמפרטורות המינימום ימשיכו להיות 7-8 מעלות, מעט נמוכות מהרגיל. מחר יהיה יום ראשון בהיר ומזג האוויר יהיה מושלם ליום חופש.